The reason that we're coming together today in a cafe is that we're trying to create space for community activity. So the cafe culture in Tel Aviv is where we do it. So things aren't going to be cinema-tech style. There's organization with the screening, and the screen might be a little bit small, but that's the community intimate feeling. So we're incredibly thrilled that they were with us. They agreed to come and be part of this project and to be part of our intimate experience together. And we hope that you all get a chance to speak with Yael, Yoav, and the other members of the team, and also with each other. 8 films were created by both Israeli, Palestinian, and Arab-Israeli filmmakers. Most of them students, not all of them, but all of them young. And each and every one giving their own point of view, culturally, artistically, politically. בקבוצה השתתפו במאים ישראלים, יהודים. במקרה שלנו, שאתם תראו, זה במאיות, נשים, שאחת מהן תגיע. השתתפו ערבים ישראלים ופלסטינאים, יש הבדל. הערבים הישראלים, גם אחד מהם יגיע. הפלסטינאים נתקעו בצ'ק פוינט בקלנדיה, הם לא יכלו להגיע. הפלסטינאי הוא עשה את הסרט שקוראים לו וג'י, שאתם תראו, זה הסרט הראשון, נכון? אנחנו מקרינים את וג'י קודם. הערבי הישראלי קוראים לו רזי, הוא יגיע יותר מאוחר, והוא עשה את הסרט שקוראים לו השעון והאדם. שתי הבמאיות הישראליות, אחת עשתה על הבדואים, והשנייה עשתה סרט שלא קשור לקונפליקט הישראלי-פלסטיני. אני בכל זאת החלטתי לקחת אותו. הוא קשור לחברה הישראלית שלנו, על בעל בית קפה שחוזר בתשובה. אתה יודע ששילמתי לזה 12 שקל? ישי, אין יותר קפה לא כשר בתוך המסעדה שלי. זה פולי קפה טחונים במים. פולי קפה בלי הכשר. הבנתי. שנמכרים במקום בלי הכשר. בסדר. ונטחנים במקום בלי הכשר. הוא לפחות טוחן את הקפה במקום. בגלל זה אנשים קונים אצלו ולא אצלך. בוא, קח. كيف المعبر معاكم اليوم يا شباب؟ شيء مليح بس اليوم ماشي يعني؟ بس اليوم. شو مشى؟ طب ليش شو مشى؟ شو مشى يعني؟ الكاميرا الكاميرا يعني عشان المصورين اجوها انا بمشهد بمشوا المعبر يعني. جبالة شغيلة قهوة لها منيح هسه. شو بتسوي؟ والله بتنشط، ممكن تنشط الواحد تصحصح. أنا بنروح نصلي بكرة. تشربوا على الصلاة؟ على الصلاة. نعم. نعرفش إذا بنمركوا على الصلاة في تسريح صلاة. في تسريح. أسبوعين ما مركوناش. نعم تفضل. طيب أكيد عشان إحنا بدنا نروح نصلي. ما بعرفش بنمركوا ولا لا. بدنا نستبصر إن بنمركوا ولا لا. يعني بدك تتصل علي بكرة. اتصل علي. تسجل رقم مشان تتصل علي بكرة تشوف إنه فاتح المعبر ولا لا. مش مساكين الناس بكون ساعة وساعتين بيدخلوش الناس بصير تتجمع غاد وشي هذا بطبط الشباب ثلاثة ما فوق بعض وبصير مكاترة وبصير بين الشباب يعني مشاكل وشي بالنسبة لليدخل المعبر. طب هسه يوم يفتحوا الابواب كم يفتحوا اليوم الشباب تكون جاي مرة واحدة؟ بيجي اثنين بيقولوا هي والكل بيجي بس يكونوا هي. بس يقولوا هي اتفاقية بين اثنين. واحد بدخل واحد بطل برا بيقولوا هي بيجي داخلين. جميعا اصلا هم لو بدهم يسلكوا الخلل من جوا. لما يصير خلل من جوا 90% 10% بصير من هذا. فهمت كيف؟ اثنين وسط ورا. في واحد ضرب وسط ورا. شوف الزرايب زي والله زرايب العجولة وسعوه، زرايب العجولة أوسع مني. كوني أنا بشتغل على المعبر يعني من الساعة 4 الصبح للساعة 7 في الليل. يعني على مدار الساعة بظل شغال هون. فأكثرية الناس اللي بده يستفسر عن شغلي، اللي بده إشي. 4 הסרטים האלה אכן נבחרו בשביל היום בערב.
כל הקבוצה של 8 סרטים לא מחזיקה בתוכה דמויות קבועות או קווים תוכניים קבועים, וזה לא מה שחיפשנו ביוזמת הפרויקט. אני בטוח שאלי יכולה לספר הרבה על השיקולים שהיו לפני זה, אבל הרעיון היה להעביר סיפורים שונים, תרבות שונה, דעות שונות, כשהקו המקשר של כל הדברים הוא לא הקונפליקט הישראלי-פלסטיני ולא עניינים פוליטיים ברומו של עולם, אלא קונפליקטים קיימים כשהקפה קיים בכל אחד מהסרטים, והקפה הוא בעצם החוט המקשר בין כולם. כל אחד נוגע בו בצורה אחרת. זו קורית בקפה בסרט אחד, זו ילדה שמביאה תרבות שאני לא מכיר לאוהל שבו אבא שלה יושב בסרט אחר, זה בחור שמוכר קפה במחסום. בסרטים אחרים זה 2 צעירים פלסטינים שמתגלגלים לתל אביב ונאלצים, תקועים בבית קפה בזמן שהם בורחים ממה שהם חושבים שהוא משטרה. בסרטים אחרים זה סרטים יותר פואטיים, סרט אחד יותר פואטי על ניחוח הקפה בבוקר. זאת אומרת, כל המקומות האלה הם שונים מאוד, אבל מביאים כל פעם נקודה תרבותית או נקודה אומנותית ספציפית, וגם סיפור פוליטי, חברתי. בעיקר הסרטים הפלסטינאים מוקרנים בפסטיבלים ערבים בחוץ לארץ, זה כן. בארץ, לא הישראלים ולא הפלסטינאים. סליחה? מה הסיבות שנותנים לכם לא להקרין? בארץ? תראי, זה התחיל ביחסי ציבור. פלסטינאים לא תודה. היה כתבת אחת שרצתה לבוא איתי לרמאללה, אני אמרתי בואו איתי לרמאללה, אני נוסעת לשם לעתים די תכופות. היא אמרה לי, מתי את צריכה להיות ברמאללה? אמרתי לה ב3. אז את צריכה לקום מאוד מוקדם בבוקר. אמרתי לה, אני יוצאת שעה קודם. זאת אומרת, אין ידע בכלל, זה פשוט החומה. Thank you all for coming this evening. It was a fantastic way to explore one of the topics on interaction. The whole week of the pop-up cafe we're exploring the theme of interactions, and this one with the interactions between us and our neighbors, whether it be our neighbors in the religious sense, our neighbors in the physical sense. And so we were able today to explore that through movie and through the Tel Aviv University Project Cafe, which we're so happy to screen for only the 2nd time in Israel. And we'll see you all tomorrow. Thank you for coming. That is all.